Паша Бернштейн, твой гид по Израилю. И царим товим. Ани руце легалот леха, ше бткуфат корона и хашавти, ше еш зман пануй. וחבל שהזמן הפנוי הזה יעבור מול טלוויזיה. לכן החלטתי לדבר ולספר על ירושלים דרך האנשים, כי לדעתי אנשים זה הדבר הכי מעניין, ומהסיפורים של אנשים אפשר גם להכיר את העיר. ואני בהחלט חושב שאחד האנשים המעניינים בעיר הזו, אתה. אתה והעסק שלך והסיפור המשפחה שלך, ולכן לצופים שלנו אני רוצה לספר את הסיפור הזה, אבל לא אני שמספר אותו, אלא אתה, שאתה חלק מהסיפור הזה. לכן אני רוצה שיכירו אותך, ווסים. ורוב הצופים שלנו לא יודעים בוודאות מי הם נוצרים הקופטים. לכן אולי נתחיל מזה, מי הם הקופטים, מאיפה אנחנו מכירים אותם, איך הגיעו לפה וכו' וכו'. טוב, אז אנחנו משפחה קופטית. שאומרים קופטים, רוב הזמן זה אומר הנוצרים של מצרים. אבל הנוצרים של מצרים, לפני האסלאם, הם היו במדינה במצרים, והם היו, כל המדינה הייתה נוצרית. אבל לפני הנוצרים גם היו קופטים במצרים. אז הקופטים הם עם שהיה במצרים, הם העם המצרי הישן, הוותיק, והוא עם שהאמין בישוע ונהיה נוצרי. בין העמים הראשונים בעולם שנהיו נוצרים. וזהו, אז היום אם אתה אומר קופטי, מה זה קופט? קופט זה בן אדם נוצרי שהשרשים הגיעו ממצרים. זה לא אומר שאני מצרי, אבל המקור שלי זה מצרים. הבנתי. אבל היום יש הרבה קופטים במצרים שחיים עדיין שם. כן. שמעתי שליש מהאוכלוסייה של מצרים או משהו כזה. יכול להיות שאני טועה. כן. אבל איפה היום אנחנו יכולים לראות קופטים בעולם, ואיך הקופטים הגיעו לפה לשטח הזה? למרות שזה קרוב, אבל קופטים הגיעו לפה לפני 300, 400, 500 שנה. הם התחילו לבוא לפה כדי עליית רגל, כאילו צליינות. הרבה מהם נשארו פה כי הם אהבו את המקום פה. הרוב התחיל לעבוד פה. ונשארו פה והקימו משפחות, ובגלל זה יש גם כנסייה קופטית קיימת פה הרבה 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 שנים. אגב, כמה בערך קופטים יש בירושלים, אתה יודע? יש איזה, אני חושב, משהו כמו 500 משפחות, משהו כזה, אז אין הרבה. 4,000, 5,000 בן אדם מקסימום. והם קשורים, הקהילה קשורה אחד לשני, בין אם מישהו דתי או לא דתי, הם כן חיים פחות או יותר ביחד? כן, אנחנו מכירים אחד לשני, כולנו מכירים את המשפחות, כי זו קהילה מאוד קטנה, לא גדולה, ואז כן, והולכים לכנסייה ורואים אחד לשני, קשורים, כן. בואו ננסה לעשות זום אין למקום הזה שאנחנו יושבים בו. הרי אני בתור מורה דרך עובר פה כמעט כל יום עם תיירים, בין אם זה קבוצה או משפחה, גם שאני לא מספר על המקום, אני תמיד מספר על המקום הזה, אבל גם אם אני לא מספר, אומרים לי, מה זה השילוב הזה? אופנועים וטטו סלון. ואז אני מספר את הסיפור שהוא כולל גם וגם. אז אולי תספר את הסיפור, מה זה המקום הזה, מתי הוא נוסד ומה הסיפור פה מאחורי זה. טוב, קודם כל אופנועים, כי אני אופנוען, אני רוכב אופנועים כבר 25 שנים, משהו כזה. ואני אוהב אופנועים. עכשיו הבנים שלי גם רוכבים, אז אנחנו רוכבים ביחד. יש לנו מועדון, אנחנו רוכבים במועדון שלנו. אנחנו בעיר העתיקה, אין מקום לחנות, אז הכי טוב זה לבוא עם אופנוע ולחנות מול החנות, מול הסלון. ואז זה הסיפור של האופנועים. אני אופנוען ותיק ואני אוהב אופנועים. הסטודיו שלנו הוא סטודיו מאוד מפורסם בעולם. כולם מכירים אותו. אנחנו יותר מפורסמים בארצות הברית ובאירופה מאשר פה בארץ.
בגלל המסורת של צליינות והמסורת של של עליית רגל של נוצרים שהם באים לפה מכל מקום בעולם בגלל הצליינות הם רוצים לבוא לבקר כנסיית הקבר כל הנוצרים חייבים לבוא לירושלים באיזשהו שלב ואז שהם באים לפה הם עושים מה שהיו עושים לפני אלף שנה או יותר מאלף שנה עכשיו הנוצרים הצליינים שהיו באים לארץ הקודש כדי להוכיח שהם כן הגיעו והם חזרו בשלום לבית שלהם הם היו עושים קעקוע באים עושים קעקוע או על הזרוע או מקום אחר על הגוף לא משנה קעקוע של צלב ירושלים ו אם התאריך השנה של העלייה שלהם וזה עושה תיעוד זה תיעודה במקום לקנות סובניר אחד או במקום לקנות תיעודה כן זה סובניר לנצח זה משהו על הגוף וזה משהו על האור וזה אומר שהם שחוזרים הביתה הם מראים את זה וגאים שיש להם קעקוע מירושלים, זה אומר שהם היו בירושלים. הנוצרים שהיו באים מאירופה, שהיו באים מרוסיה, שהיו באים מכל מקום בעולם, מאפריקה, מאתיופיה, לפני שהם היו חוזרים הביתה, הם היו עושים קעקוע בירושלים, שזה מסמן אותם ומוכיח שהם היו בארץ הקודש, והם עשו את הצליינות שלהם. אז כמה זמן המקום כעסק במשפחה קיים? טוב, אנחנו באנו ממצרים לפני 500 שנה. אבל 200 שנה לפני זה, אנחנו גם עשינו קעקועים לקופטים במצרים. עכשיו, זאת מסורת אחרת של נוצרים במצרים, של קופטים, שהם עושים קעקוע קטן כזה, הנה, של צלב. קופטי, קטן. וזה מסמן אותם כנוצרים. הקופטים עושים קעקוע קטן כזה, וזה מסורת נוצרית קופטית. זה מסמן את הנוצרים, את הקופטים, שהם נוצרים. שהם נכנסים לכנסייה, הם חייבים להוכיח שהם נוצרים. אין ניירות, אין תעודה. הם רק מראים את הצלב, הם נכנסים לכנסייה. וגם ככה, שהם לוחצים ידיים, אז ברגע שהם נותנים את היד, הם רואים שיש צלב, אז אחד יודע השני שהוא נוצרי. וזה מה שהמשפחה שלי עשתה לפני שהם באו לפה. 200 שנה לפני שהם באו לפה. ועד היום יש קעקועים ויש מקעקעים שיושבים בפינה, בכנסייה, ביום ראשון למשל, שכולם הולכים לכנסייה. מי שיש לו בן שלא מקועקע, אפילו 6 חודשים, שנה, שנתיים, הם באים ועושים קעקועים קטנים. מבחינת המסורת הנוצרית, אין בעיה לקעקע את האור? לא, אין בעיה לקעקע את האור. בנוצרות אין בעיה לקעקע את האור. אגב, אמרת צלב ירושלמי. אולי לא כולם מכירים מה זה אומר צלב ירושלמי. לפי מה שאני יודע בתור מורה הדרך, זה אחד הצלבים העתיקים בין מה שקיים. אולי קצת היסטוריה שלו. טוב, הצלב הירושלמי זה זה. זה צלב, זה באמת חמישה צלבים ביחד. הצלב הגדול זה מסמן ירושלים במרכז של העולם והארבע הצלבים זה נוצרות שהתפזרה לכל הכיוונים, לארבע, ארבע כיוונים. ארבע כיוונים או ארבע פינות של העולם, four corners of the world. ועכשיו, למה זה מאוד חשוב לצליינים? כי כשהם באים ממדינה שלהם, הם מאחד מארבע פינות בעולם, אז הם באים לירושלים והם נהיו אחד עם ירושלים. ואז זה צלב מאוד חשוב שאנחנו הרבה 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 עושים אותו לצליינים. אבל אני רואה שאנשים שנכנסים אליך הם לא רק צליינים דתיים במיוחד, אני רואה גם אנשים שהם פחות דתיים, אבל הם נוצרים והם עדיין רוצים מזכרת מפה. נכון, אז הקליינטים שלנו הם כמה סוגים את האמת. יש את הסוג
שאני אוהב לקרוא אותם, לקרוא להם צליינים אורתודוקסים. והם מהמזרח, הם במקור מעיראק, מסוריה, מלבנון, מאתיופיה, ממצרים. אלה יש להם את המסורת והם באים לפה, הם עושים דברים קטנים. ורוב הזמן זה לא צלב ירושלים, זה הצלב של הכנסייה שלהם. למשל, הקופטים עושים צלב קופטי, האתיופים עושים צלב אתיופי, יש שינויים בצלבים. ויש לך את כל זה. גם ברוסיה יש צלב שהוא נראה רוסי קצת שונה. ואז כן, יש לנו את הכל בחוברת פה. עכשיו, ויש לנו את הצליינים האירופאים ואמריקאים. הם באים לפה, הם עושים, הרוב עושים צלב ירושלים. ומאוד חשוב להם את המסורת של המשפחה. כי הם מעריכים את ההיסטוריה של המשפחה, בגלל שאנחנו עושים קעקועים ל-700 שנה, 500 שנה פה בארץ הקודש, וכמו שאמרתי לך, 200 שנה לפני במצרים. אז זה מאוד חשוב להם שהם רוצים להיות חלק מהמסורת וחלק מההיסטוריה של לקבל קעקוע בארץ הקודש כתיעוד להצליינות. עד היום אנחנו עושים את זה, מעבירים את זה מדור לדור ומלמדים את הבנים שלנו. אני למדתי מאבא שלי. ולא רק זה, אנחנו גם במשפחה יש לנו כלים ישנים, והדברים הכי חשובים זה גלופות ישנות מעץ שבאו ממצרים במקור, אבל אחר כך גם עשו פה מעץ זית, ויש לנו אותם במשפחה, הן מאוד ישנות. יש לנו גלופות של 500 שנה, 600 שנה, 400 שנה. ואז יש הרבה אנשים שהם מאוד מעריכים את זה ורוצים לבוא לפה ורוצים להתקעקע ורוצים שאנחנו, הם רוצים להתקעקע בשיטה הישנה, וזה אומר שאנחנו משתמשים בגלופות כדי לעשות כמו חותמת. אנחנו עושים את הציור על האור, משתמשים בגלופה, ואז אחר כך עושים את הקעקוע. לפני הרבה שנים היו מקעקעים אחרים שהיו גם עושים קעקועים לצליינים, אותו דבר כמו שעכשיו אנחנו עושים, אבל הם נעלמו. המשפחה שלי היא המשפחה היחידה שהמשיכה. ואז בגלל זה יש לנו כבוד גדול מכל העולם שאנחנו באמת המשכנו עם המסורת והשארנו את המסורת חיה לכל הפילגרימס האלה, לכל הצליינים שבאים מכל מקום בעולם. איך שאתה רואה פה, למשל, זה פסטר. הלו, how are you? Come in. זה כומר. למשל, אם אתה רואה את רוב הקליינטים שלנו, הם קליינטים, נכון שיש צעירים, אבל הרוב גם אנשים או קומרים או פטריארקים, אתה יודע מה, אנשים שיש להם סטטוס, סבתות, משפחות, הם באים, לא רק ילדים ולא רק צעירים, וגם רוב הזמן אנחנו עושים קעקועים לאנשים שזה הקעקוע הראשון שלהם. והם לא היו חושבים לעשות קעקוע בכלל בחיים שלהם. אבל הם רוצים את זה, למה? כי זה מסורת. כי זה משהו, זה לא סתם קעקוע שאתה הולך לסטודיו קעקועים ואתה רואה כל מיני ציורים על הקיר ואז אתה בוחר אחד הציורים של... זה לא חינה. וזה לא גם, זה לא חינה וזה לא פרפר. אתה מבין? זה לא קעקוע של פרפר. משהו יותר משמעות. זה קעקוע של משמעות, של מסורת, של היסטוריה. של מאות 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 שנים, וזה ממשיך. ומה שיפה בזה, שכמו שאמרת, אנשים באים מכל מקום בעולם ומתקעקעים פה, ושהם חוזרים הביתה, הם יש להם את זה, והרבה זמן הם נפגשים. ואז אחד רואה את הקעקוע, ובגלל שהקעקועים שלנו והציורים שלנו, המודלים שלנו, הם מאוד מיוחדים וישנים, ואז ישר
קולטים, שרואים את הקעקוע על, על הזרוע או משהו. כבר יש על מה לדבר. כן, מה זה? זה רזוק, זה קעקוע רזוק טטו. אז, אז, אז ככה, הרבה סיפורים שמעתי מאנשים, אתה יודע מה, הייתי בדיטרויט, הייתי בטורקיה, הייתי בלונדון אחד, אמר לי, הייתי על, על, אחד היה באוטובוס בלונדון, ומישהו אחר, הוא היה עם היד שלו ככה תופס את הזה, מכה. ומישהו אומר לו, זה רזוק טטו, I have רזוק טטו, look, this is nice. אתה יודע, אז גם בגלל שזה מאוד מיוחד, הציור מאוד מיוחד, היסטוריה מאוד מיוחדה, והמשפחה שלי גם מיוחדת. מיוחדת, כי אנחנו ממשיכים. עכשיו הבנים שלי עושים את זה, גם אני מלמד את זה לבנים שלי. אף אחד מהבנים לא אומר, אבא, אני לא רוצה? את האמת, כן ולא, אבל הבנים שלי הם אחד 19 שנה והשני 21, בן 21. אז הם צעירים. בהתחלה הם לא כל כך, אבל הם גם צעירים. עכשיו הם, שניהם עובדים איתי. אנחנו עובדים שלושתנו ביחד פה בחנות. כן, פה? שני בנים שלי, כן. אחד מהם לומד, השני רוצה ללמוד קצת, אבל עובדים ולומדים ביחד. אבל הם, מה שיפה זה שהם כן רוצים להמשיך את המסורת. עסק משפחתי גם, כן. ולא רוצים, והם לא רוצים להפסיק, להפסיק את זה. ובגלל גם האינטרנט ובגלל בגלל שהעולם עכשיו זה קל להגיע לכל מקום בעולם ולראות הרבה דברים בעולם דרך הנייד שלך, נכון. אז יותר ויותר ויותר אנשים רואים את זה, יותר ויותר אנשים רוצים את זה, הם באים מכל מקום, וגם הבנים שלי רואים את זה, ובגלל שהם רואים את זה, אז הם יותר רוצים להיות חלק מזה, בגלל שהם מרגישים את הכבוד שאנשים... גם האחריות. מקום, והאחריות שאנחנו מקבלים בכל מקום בעולם, וכן האחריות. נכון. You guys can come in if you like. It's okay. Go in. אני אשאל אותך שאלה אחרונה, אבל לא רוצה להפריע לך, יש הרבה לקוחות. השאלה האחרונה, מהו המקרה המיוחד שהיה פה? או מצחיק, או מיוחד, משהו שאתה תזכור, לקוח שאתה תזכור להרבה זמן. לקוח שאני לקוחה את האמת. יש כמה סיפורים, אבל אני אספר לך שתיים. אז אחד, היינו מקעקעים קבוצה של אתיופים, היינו באיזה מקום בכנסייה שלהם, הלכנו לשם, עשינו, היו קבוצה, יושבים, אז הייתי מקעקע, ומישהי באה אליי, יכול להיות בת 80 שנה, היא אומרת לי, אני רוצה שתקעקע את האימא שלי. אני אומר לה, איפה אימא שלך? אני חושב, את בת 80. איפה אימא שלה? אז היא מראה לי את האימא שלה, בת 101. אני מסתכל על האור שלה ואני אומר לה, תשמעי, זה מאוד קשה, אני לא יכול, יכול להיות כזה, היא אמרה לי, אל תגיד את זה, אתה תקעקע אותה, היא לא תחזור בלי הקעקוע, היא חיכתה. כל החיים שלה להגיע לארץ הקודש, היא לא רוצה לחזור הביתה בלי קעקוע, תקעקע אותה. אז קעקעתי אותה, היא לא רצתה משהו קטן, היא רצתה משהו גדול קצת, אבל בסוף זה היה קשה, אור שלה מאוד מאוד קשה. אז אני קעקעתי בת 101. זה דבר מעניין לרזומה שלך, קעקעתי בת 101. כן, אני לא חושב שמקעקע אחר בעולם קעקע מישהי בת 101. הסיפור, סיפור שני, באמת גם יפה, קצת מרגש. הייתי מקעקע מישהי, ותוך כדי שאני הייתי מקעקע אותה, היא התחילה לבכות. אני אומר לה, למה את בוכה? יש משהו כאילו כואב לך? היא אומר לי, לא, אני הייתי פה, היא ארמניה. היא הייתה פה עם קבוצת ארמנים בשנות ה-60, והיא הייתה עם האמא שלה, והלכו לסבא שלי לקעקע אותם, אבל היא פחדה. ילדה בת 3, 4, 5 או משהו כזה, היא פחדה. ואז היא לא עשתה, וגם אימא שלה אמרה לה, בסדר, אנחנו לא נעשה, אנחנו נחזור. שנה הבאה או בשנה אחר כך, אנחנו נחזור ונעשה קעקוע ביחד. אבל מה קרה? היה 67, ואז כל הגבולות נסגרו, והם לא יכלו לבוא לפה כי הם היו מלבנון או משהו כזה. והאימא שלה נפטרה בלי לקבל את הקעקוע, ואז שהיא הייתה אצלי, היא בכתה, כי היא עשתה את הקעקוע. עשתה קאמבק אחרי 50 אולי? גם לה וגם לאימא שלה, שהיא רצתה להתקעקע פה.
אנחנו מקעקעים, אני חושב, איך שאמרתי לך, רוב הזמן אנחנו מקעקעים, אנשים מבוגרים, אתה יכול לראות אנשים שאף פעם לא קיבלו קעקוע, לא חשבו על הקעקוע, אבל בגלל המסורת הם באים, הם רוצים לעשות קעקוע. רוסים אנחנו גם מקעקעים, אבל לא הרבה, אבל הם באים. כי הרוסים לא מכירים אולי. לא מכירים. עכשיו, אבל סבא שלי היה מקעקע הרבה רוסים. זה שיש לנו גלופה ישנה, כתוב עליה ירושלים ברוסית. זאת אומרת שגם הרוסים היו מתקעקעים פה. עד היום הם באים, אבל לא הרבה. תתאר לעצמך שלפני 500 שנה, שרוסים רצו לבוא לארץ הקודש לעשות עליית רגל או צליינות, הם היו באים 6 חודשים, עוברים מדינות, היו נשארים פה 6 חודשים, עובדים, חוסכים כסף כדי לחזור. עוד פעם 6 חודשים, אז שנה, שנה וחצי לקח להם צליינות. אז בגלל זה הם רצו משהו מאוד חשוב, שהם יכולים לקחת איתם הביתה, להוכיח שהם עשו את זה. הרבה באו ולא הצליחו לחזור, או נהרגו, או גנבו אותם, הרגו אותם, או קיבלו איזה מחלה ונפטרו. אז מי שהיה מגיע וחוזר הביתה... זה כבר מזל. זה סטטוס וגם מזל, וגם זה היה, עם הקעקוע, זה היה מאוד... דבר שהם יכולים להיות מאוד גאים בו. ואז אנחנו, עד היום אנחנו עושים את זה. אני למדתי מאבא שלי, אבא שלי למד מאבא שלו, וגם, יש לנו גם תמונות בפנים של 4 דורות, אני, אבא שלי, סבא שלי ואבא של סבא. אבא של סבא שלי ואת הבנים שלי, אז... אני רוצה לאחל לך בהצלחה, עד כמה שיש לך הרבה לקוחות, אני מאחל עוד יותר, וגם הרוסים שהצטרפו, ותודה על הזמן שהקדשת לנו. תודה רבה, ובאמת אני רוצה להגיד לרוסים שיקרו ויסתכלו על הסרטון הזה, ויחפשו יותר על המשפחה שלנו, יש מלא מלא דברים עלינו באינטרנט, כתבות מאוד גדולות, מאוד קטנות, והרבה ביוטיוב, ושבאמת ילמדו לפני שהם יבואו לפה. זו מסורת מאוד יפה, ואנחנו רוצים שהרוסים יהיו חלק מהמסורת. ספסיבה בלשואה. ספסיבה, תודה. כמה זמן?